כל הכבוד, איזה רצינית את. קוקו. ומי זה? הנה גולן. יש לה קטעים שאני אומרת, וואי, מה זה דומה לך? ויש קטעים שתיהם, שממש דומה לי. כן. האמת שבזמן האחרון לדעתי היא דומה לי יותר, אבל זה משתנה. זה עם הזמן יש יותר. גולן! קוגו, הנה. צ'וק צ'וק צ'וק. הנה אתה, חמודי. זה חיוך משהו. לפני זה שדיברתי איתו דווקא הוכיח. עכשיו הוא מאופנת מהמצלמה. יסמין, גם את מאופנתת מהמצלמה? קוקו. קוקו. פירוש. מי זה פה איתה חדשת? היא לך אימא? אימא המומה שמתחילה תכף לסחול? עוד שנייה וחצי? לא להרביץ. מה זה להרביץ? ללטף. לא ללטף. יסמין, את מתחילה עם הבן שלי? מה זה מתחילה? את מתחילה עם הבן שלי? כן, את באה להתקרבל איתו? גולי.